מנועים נדלקים, שימו לב, הייתה הפעלה של מנועים, של שלושה מנועים, החללית מתחילה להסתובב, תסתכלו אותה ביחס לווקטור השמש, השמש לא זזה, כן, כיוון השמש לא זז, החללית מתחילה להסתובב, ומספיק אותו פולס קצר שניתן למנועים הנכונים, שאותה תוכנת בקרת ניווט חישבה, בשביל להביא את החללית לאוריינטציה הנכונה, ואתם יכולים לראות מנוע אחר עובד, אולי בשביל לבלום. אנחנו יכולים לשמוע ברקע את אלכס ואת הצוותים. יש לנו 7 דקות עד הפעלת המנוע הראשי ולמעשה התחלת התמרון עצמו. בינתיים החללית ממקמת את עצמה בכיוון הנכון, בשביל, והכיוון הנכון חייב להיות בדיוק מירבי, בשביל שבאחר נלחד על ידי כוח המשיכה של הירח. בדיוק בכיוון הטיסה, עוד מעט נגיע לזה, ואז הוא מהכיוון של כל הירח. So a few words in English for the foreign press. We're now in the middle of lunar capture, where the moon is capturing Bereshit into the moon orbit. כרגע בסעיף 21, ממתינים השעה 14:18. So, during the previous night, we actually left Earth's orbit and the moon started influencing us and pulling us in towards the moon. And we're now racing towards the moon at the speed of about 8.5 kilometers per hour and sort of going to a loop around the moon. If we don't break, we are going to escape the lunar orbit as well. So we've escaped Earth orbit, we'll escape lunar orbit, and we'll be floating around in space in some sort of sun orbit that no one really wants to go into. So we are going to break and lose about 1,000 kilometers per hour, 324 meters per second, over 6-minute firing of our engines. And that will bring us into lunar orbit with a Periluna of about 400 kilometers and an Apolluna of about 10,000 kilometers. And then we'll gradually lower our orbit over the next week until the landing on next Thursday. So we've now oriented the spacecraft. You can see the spacecraft oriented so that it is ready to break. And we will start braking in about 5 minutes. And the braking will take 6 minutes, during which we'll gradually reduce our speed. And what we'll see is the speed, the delta V, you can see on the right-hand side of the left-hand screen. We'll see the engines firing, the main engine and the small engines, which we use both for braking, but also for the orientation of the spacecraft. We will see different things that tell us what the spacecraft is doing. But basically the important one is the delta V. And when we finish the maneuver, the engineers will do a quick round to make sure that we were firing correctly, that the system was working well, that we were firing in the right direction, and if we fired in the right direction for the right time, if we calculated correctly where we are, then we are in lunar orbit. So we'll know that within a couple of minutes, and then over the next hours, we'll do some measurements over our location, and within a few hours, we should be able to say, not just from what the spacecraft told us, that we are actually in a good lunar orbit and what it exactly looks like. אוקיי, אני אקח עכשיו, אפשר לקחת שאלה אחת. החלונית הירוקה מתחת למנועים, כתוב בלטה V במטר לשנייה, כרגע אפס, אנחנו צריכים לצבור 324 מטר לשנייה, זה היעד שלנו. למעשה, אם את זה עשינו, סבירות גבוהה שאנחנו בסדר. ישנם פה פרמטרים נוספים, אבל אלה הדברים של ברמת פופולר סיינס מעניינים. שאלה נוספת? מה שאנחנו רואים בינתיים, מי שרואה מנועים מדי פעם נדלקים, זה מה שמכווין את החללית. אנחנו מפעילים כל פעם מנועים אחרים, לא אנחנו, החללית לבד יודעת באיזה כיוון היא רוצה להצביע, ומפעילה מנועים כדי לשנות את ההכוון שלה. בזמן הבלימה, גם יפעל המנוע הראשי, וגם יפעלו המנועים הקטנים, כדי לבלום וכדי לכוון. באיזה גובה ביחס לירח נמצאת החללית כרגע בתחילת התמרון? 400 קילומטר. לא, היא תגיע ל-400 קילומטר. עכשיו אנחנו גם. יש לנו אפשרות לתמרון גיבוי תוך זמן של פחות מ-50 דקות.
אנחנו למעשה נערכים לזה שאם לא תהיה פעולה של המנועים, אנחנו ניכנס לתמרון גיבוי שכבר מוכן, למעשה מוכנים לטעון אותו לחללית את אותו תמרון. אנחנו רק צריכים להבין מה קרה לנו לפני שאנחנו רצים לזה. שאלה עושה? כן. אם החללית לא... אריאל, אם אתה רואה... אנחנו מדברים על נחיתה. תלוי מה זה לא נוחתת באופן מושלם, אם היא מתרסקת אז כמובן שלא, ואם היא נוחתת... אם היא תהיה בזווית כזאת, קודם כל הנחיתה שלה כזאת, בתאוצה כזאת, שלא נפגעו המערכות שלה, מצוין, היא צריכה להיות גם באוריינטציה כזאת, שהאנטנות שלה מכוונות לכדור הארץ, בזווית כזאת, בזווית מתאימה, כדי שתהיה תקשורת איתה ותוכל להוריד לנו את כל המידע ואת מידע הרעישים עליו וכמובן את כל התמונות והווידאים שאספנו. כן. לחוצים. בטוחים. תשימו לב, יש עוד נקודה, עוד חלונית אחת שכתוב השנייה משמאל למעלה. אנחנו רואים שאנחנו נמצאים באוריינטיישן, אנחנו נעבור שם מנובר ואוריינטיישן, אנחנו נראה שאנחנו עוברים לשלב אחר מיד כשנתחיל את הירי, שזה עוד חצי דקה. אם אתם זוכרים, כשהקפנו את כדור הארץ, ההקפות האחרונות של כדור הארץ היו בסדר גודל של 9 ימים להקפה. אנחנו עומדים להקיף היום, להיכנס להקפה של 14 שעות. זאת ההקפה הכי ארוכה שתהיה לנו על הירח, 14 שעות. ובואו נחכה ונקווה שאנחנו נכנסים לתמרון מוצלח, שיהיה לנו בהצלחה. נכנסנו לפייר, אתם רואים מנוע מנועים עובדים. מה שעכשיו זה קורה, כי במסך מאחוריי העירובים שאתם רואים על המנועים זה לא שהמנוע מהבהב, זה הטלמטריה מהבהבת. אנחנו מקבלים ישירות מהחללית מה קורה, אבל היות והטלמטריה לא רציפה אז אנחנו מקבלים בצורה מקוטעת. אתם רואים את הדלטה V עולה, אתם רואים את הדלטה V עולה, אנחנו נמצאים ב-35 מטר לשנייה, מזכיר, היעד שלנו הוא 324 מטר לשנייה. הפנסים שלכם בתמסוכית כל הזמן. יש משמעות שבוע אחת באפשרות שאנחנו רואים כאן את כולם, גם את העיתונאים, אבל גם את אנשי, אנחנו בדקות אולי הכי דרמטיות שיש, את יכולה לשמוע את השקט שיש פה. ככה זה יימשך ב-4 דקות ו-40 השניות הקרובות, אנחנו מקווים, אז אם יש בינתיים עוד שאלה, אנחנו מנסים להוריד את המתח באמצעות שאלות. משה, תגיד לו שיחה בתור, זה הכל בתוך הסכום. אנחנו מקבלים את הרוח. מנוע ראשי עובד קרוב ל-100 שניות, אנחנו רואים פתיחה של הבסט, הכל נראה תקין. ACS? באיזה מרחק היא מתוך? תקין, אבל כרגע אין לנו STR. כמעט 400 אלף קילומטר. EPS. 20 DOD, הכל תקין. אנחנו נמצאים עם מצבר של 80% מהקיבולת שלו. התייצבות לחץ ו-15.8 בר. דודי, קבל את הפלאזה. LCF, הדיבות עובד לי עם STR 1 וג'אנרו. STR זה אותו עוקף כוכבים. נכון, 120 מטר לשנייה. אין לי אפשר גם להיות STR כבר תקופה. הבעיה שם של הג'אנרו היא כרגע אינם. המשקל יורד כל הזמן, אתה רואה? זה 476, עוד שנייה ירד. צריך גם בזה להתחשב כל פעם, בשינוי משקל תוך כדי. עברנו 3 דקות של ירי מנוע ראשי.
ב-STR חסרות לו קריאות, הוא מחכה לקריאות של ה-STR, וה-Driver נעשה זה נמצא עם עיוות נוסף, שאיתו הוא ממשיך, ה-Driver עובדים, תראות המדידה שלהם שאנחנו כל הזמן צוברים אותה, אין לו כרגע אינדיקציה לגבי אותו. אנחנו עברנו את חצי הדרך. יש לי דיווח סודי באוזן בחדר הבקרה מאנשי הבקרה האלה שג'יירו, כן, לא, לא ראינו, הם רגועים, הכל נראה להם בסדר. אתה הורס את אברהם, הכל במילה. תשימו לב במשקל החללית, כמה מאיתנו היו רוצים לעשות עוד שתי דקות בקצב הזה כנראה. איבדנו 35 קילוגרם. So one word in English, we're in the middle of the braking, we've already braked about 222 out of 324 meters per second we want to brake tonight. Everything is working well, the navigation system has pointed in the right direction, the engines are working well, looking good up to now. למי שלא מבין, ה-70% זה פחות או יותר המינימום הנדרש, זאת אומרת, אנחנו כנראה כן עברנו למסלול מסביב לירח. אז הנה אלכס נפן אני אנסח את זה, כנראה שאנחנו נלכדנו על ידי הירח, כי עברנו מעל 70% מאותו דלטה V, מהתמרון שעשינו, זה על פי הטלמטריה שיש לנו. אין לנו עדיין שום אינדיקציה פוזיטיבית שבאמת החללית נלכדה. את זה למעשה אנחנו נדע כמה שעות אחרי גמר התמרון, אבל לפי הטלמטריה זה נראה מצוין. תום, אני מבקש ברגע שמר ירש, מישהו ייגש אליי. 324 מטר לשנייה, זה היעד שלנו. אתם רואים את זה על הצג. כן, ואנחנו... רבותיי, החללית עברה למשיות. חללית עברה למשיות. אנחנו עכשיו... אני מבקש שהנחיה של לאה, קודם כל דיווחים של בקרה ו-UPS. מומחים, בקריאה שלי. הגענו ל-22% DOD, וברגע שעברנו לקרוז הוא נתן את ההתראה הזאת של לואו סאן אקסיד, אבל זה תקין. קיבלתי, ממשיכים. אנחנו כרגע בסעיף 22 בנועל M301. טוב, הדיווחים העיקריים שקיבלנו מצביעים על זה שהתמרון על פי הטלמטריה תקין, כפי ששמתם לב, הבקרה אמרה שהמילואים עבדו, אנחנו צריכים רק לוודא שבכיוון הנכון. לפי מה שאנחנו רואים כאן, הם כנראה עבדו בכיוון הנכון, אנחנו נחכה, זה ייקח לנו כמה שעות לקבל אינדיקציה פוזיטיבית סופית. אבל להערכתנו התמרון הזה הצליח, ובהחלט, כנראה שאנחנו נלכדנו על ידי הירח, ישראל המדינה השביעית, שהצליחה בהישג הזה, היסטורי, ולכן גם ידעי הרבה. חברים, קודם כל דבר אחד, לפני שאנחנו ממשיכים, קודם כל זה בשורות טובות. אני מבקש לכם דבר אחד. אנחנו עדנו להרבה מאוד אנשים פה, אבל אני רוצה לשמוע מחיאות כפיים לאנשים האלה. הם נמצאים מאחור. והם.
באמת עושים את העבודה, ואנחנו כאן. ואנחנו נשמח, הם יכולים לעמוד אגב, להסתובב אלינו? כן. אז הם יכולים להסתובב אלינו, אלה הפרצופים שמאחורי, תמיד, אם עם העורף אליהם, אף פעם הם לא מקבלים את הקרדיט המתאים. שיקפצו באוויר, זהו. ורוצים את זה כל המצלמות, אז קדימה. ומוריס רוצה להגיד כמה מילים, הוא מאוד מתרגש, אני... This has really been exciting. It's for us, this is the end of, this is an interim stage of 8 years work. We've been very anxious, but we've really got an amazing team. I just want to tell you, when I began this project, and they told me that the man who was going to control this whole project was actually Alex. Hey, Alex, who is a Haredi. I thought, and I saw he's with a beard. I thought, oh my God. But I want to tell you, he's really got a good connection. he knows what he's doing. I want to tell you, you really need a bit of luck. You need a bit of luck when you do this. And when this project was started, when we were going to launch it, it was going to be on a Shabbat. And that would have been a disaster. But actually we got together, we prayed a little bit, and it worked. And we had it on a Thursday, and it worked out fine. And our luck is still holding. And we're going to make it. We're going to make it. אני רוצה לומר תודה קודם כל למוריס. בלי מוריס זה לא היה קורה, רבותיי, זה לא היה קורה בלי מוריס. אז באמת תודה ענקית. ואני רוצה לומר תודה נוספת. יש פה צוות, אתם רואים, אני חושב, סדר גודל של 40-50 איש, מאחוריהם יש עוד 100 איש, צוותי הנדסה, צוותי חינוך, צוותים שונים, פה בתעשייה האווירית, בספייס האל, לכולם מגיעה תודה ענקית, על תקופה ארוכה מאוד שהשקיעו, והגענו לשלב מאוד מאוד משמעותי, אז בואו נזכור, נשאר לנו עוד צעד אחד קטן שיק, בשבוע הבא ללחות על הירח. Just one word before we go. I really, apart from the people, the wonderful people who have done their job, the people from SpaceIL, the people from Tassie Ovary, without our donors who actually financially made it possible, this would not have been. And here we have two of them, and I really appreciate it. אנחנו 11 לרביעי